הנושא המפחיד הוא נושא אחד שכותרתו כפייה דתית. כל מי שקורא את התורה שומע שבתורה ישנם עונשים קשים מאוד על מי שלא שומר את מצוות התורה, תסכלו פה מחללי שבת וכדומה. גם החזון איש וגם הרב קוק, המנהיג החרדי והמנהיג של הציונות הדתית, שניהם כותבים דבר מדהים, ענישה יש לה מטרה. המטרה היא לעודד שמירת מצוות. בימינו כך הם כותבים, ענישה תגרום תגובה הפוכה. ולכן צריך להימנע ממנו. אני כן אומר דבר אחד שגם עלה בשיחות ביני לבין תומר פרסיקו. תומר אומר לי, אוקיי, נגיד שעליך אני יכול לסמוך שככה יהיה, אבל אתה בטוח שכל הרבנים ישרים איתך קו? עכשיו, התשובה היא שאני באמת לא יכול לסמוך, אי אפשר לסמוך על אף אדם בשום מצב. פודקאסט על המשמעות חגג כבר מעל 600 פרקים, ואחד הנושאים הראשונים שהיה מאוד חשוב לי לעסוק בהם בפודקאסט, זה נושא מדינת ההלכה. במדינת ההלכה, או שבעצם היא משאירה את הדמוקרטיה על כנה, והכל נשאר אותו דבר, ואז זה לא מעניין, ונשאלת השאלה למה בכלל לשאוף לדבר כזה, אם הוא לא משנה כלום, חוץ מאשר אולי איזה שורה קטנה בחוקה. או שהוא כן משנה משהו, ואז הוא מכניס לחרדות וטנטרום את כלל החברה הישראלית, מלבד מי שהגה את המודל המדויק במיוחד של מדינת ההלכה, לפי אותו הוגה או אותו רב. בשביל לנסות לדבר על הנושא הזה, בפעם נראה לי השלישית, או אפילו הרביעית, שלא, בדרך אגב, הבאנו כאן את הדיין, הרב עידו רכניץ, שכתב את הספר מדינת ההלכה, נדבר גם על ספרים נוספים שלו. שלום. שלום, שלום. אז באמת הטריגר לשיחה היה הרעיון שלי עם תומר פרסיקו שיושב כאן, ואמרתי לו את המשפט פחות או יותר, אף אחד לא מתכוון לזה ברצינות, אף אחד לא מתכוון ליישם את זה, לא יקרה שום שינוי. אלה תשובות שפחות או יותר שמעתי מהרב שרקי, שזה מין איזה משהו כזה של, כן, יהיה איזה גוף של חכמים שאולי יהיה להם סמכות לבטל חוקים, אבל הם אף פעם לא ישתמשו בזה, או פייגלין שאמר אצלי שעל דבר שלא 99% מהחברה הישראלית מסכימה, אז הרבנים לא יכפו את דעתם, ובעצם אלה מודלים שאומרים אין שום התערבות, וזה רק משהו לשאוף אליו ולא משהו מפחיד. אוקיי, קודם כל אני חושב שזה... אני לא אוהב את המונח מדינת הלכה, נתחיל מזה. אני נגד מדינת הלכה. אני בעד מדינת התורה, ואני אסביר למה הכוונתי. הציפייה של המקורות שלנו היא שמדינת ישראל צריכה להיות עובדת השם. לא רק אדם באופן פרטי צריך לעבוד את השם, אלא גם מדינת ישראל צריכה לעבוד את השם. בהחלטות הציבוריות שלה, גם בהחלטות של המנהיגים שלה. אני אתן את הדוגמה הכי פשוטה. המלחמה שבתוכה אנחנו נמצאים. איך היא צריכה להתנהל? עכשיו, יש בזה הרבה היבטים מקצועיים, כן? איך לתקוף, מתי מועיל, להבין את האויב, להבין את עצמנו. אבל יש גם היבטים ערכיים של המלחמה. כמובן שהסוגיה הכי בוערת, סוגיית החטופים. ברור שהסוגיה הזאת, יש למקורות שלנו מה לומר. עכשיו, באופן מאוד מעניין, אין שם הלכה, אלא יש שם אמירות עקרוניות, מקורות השראה. והציפייה של התורה, כשהתורה מדברת, היא מדברת על מלך, היא שהמלך יפעל ברוח התורה, בהשראת התורה, כפי הבנתו. זה משהו די עדין ודי רך, אבל זו כן בהחלט ציפייה. אז זו קודם כל המשמעות הראשונה של מדינת התורה. למה אתה אומר שאין הלכה? נגיד אם שוב ניקח את סוגיית החטופים, לא פודים את השבויים יותר מפי דמיהם. אתה צודק, אבל זה נאמר לגבי חטופים או שבויים על רקע פלילי. כאשר אנחנו מדברים על מלחמה, במלחמה מותר לפדות יותר מכדי דמיהם, ומצד שני צריך להיזהר לא לפגוע בכלל הציבור בגלל החטופים, ואיך מאזנים בין שני העקרונות האלה, זה נתון להחלטתו של המנהיג הפוליטי. שמקבל השראה או מיועצים כמו סנהדרין, יכול לשאול אותם, תגידו, בואו תלמדו אותי שיעור, לא בואו תפסקו לי, נכון? זה הכוונה? קודם כל, מה שאתה אומר לא כתוב. לא כתוב שהוא צריך להתייעץ עם אף אחד. לא, זה יכול. מה שכתוב זה שהוא צריך לפתוח את התורה בעצמו, וללמוד אותה. עכשיו, כמובן שהוא מותר להתייעץ עם החכמים שיעזרו לו להבין מה כתוב, והיום במיוחד שיש המון ספרים, אבל בסופו של דבר, שיקול הדעת הוא שלו, ואפילו הרב קוק מדבר בצורה הרבה יותר קיצונית, מדבר על זה שהמלך אמור לדרוש את התורה בעצמו. כלומר, ממש להסיק ולהבין את התורה בעצמו, לשמש בעצם כמו דיין בסנהדרין, אבל שוב, לא מדובר על הלכה, אלא מדובר על מקור השראה. כי יש שם באמת גם הרבה שיקולים מעשיים, מה אפשר, מה אי אפשר, במה הציבור יכול לעמוד, במה לא, אבל מבחינה מוסרית, המקור ההשראה אמור להיות התורה. יש מקומות שבהם כן יש הלכה ברורה לגבי מה אסור למלך לעשות, כמובן לא הרבה אנשים, סוסים ודברים נוספים, אבל
יש הלכות שלא נוגעות למלך בעצמו, אלא נוגעות נגיד לציבור, חוקים כלשהם שההלכה לא מתירה שחוקים כאלה יהיו במדינת ישראל? במדינת התורה? יפה. אז קודם כל, נבחין. יש חוקים פרטיים, כמו שאמרת, שהוראות פרטיות למלך, מה מותר לו, מה אסור לו. יש דיני מלחמה, יש בהלכה. מגבלות שההלכה עצמה קובעת, אבל באמת ברוב הסוגיות, גם הביטחוניות וגם הכלכליות, אין הלכות. אני חושב שאולי לשם אתה חותר, יש הלכות שעוסקות למשל ביחס למינוי נשים, מינוי לא יהודים, לתפקידים ציבוריים, ואגב יש גם הלכות שנוגעות למשל לערך השוויון, להקפדה על זכויות הפרט מול הכלל, דברים כאלה כן קיימים כהלכות, אז לכן המערכת היא קצת יותר מורכבת. אני חושב, הצגתי את החלק הראשון של מדינת התורה בהיבט המדיניות, ששם התורה היא מקור השראה, יש לנו גם היבטים שבהם ההלכה היא חוק. יש בהחלט היבטים כאלה, אבל הם בדרך כלל, הם פחות דרמטיים ומה שאנשים חושבים. אולי בתתן דוגמה, אני רגע אבל אנסה לעשות קצת סדר מתוך מה שאני מכיר, תגיד לי אם זה קיים גם בתורה. פרדריך הייק אומר בספר שלו, חוקת החירות, שבעצם כשהוא כותב חוק, בחוקת החירות, או כשבכלל דיברו על חוק בעולם קצת יותר עתיק, לא דיברו על החוקים שחלים בין המלך לשרים, או בין השרים לפקידים שלהם, אלא דיברו על רק דברים שמפעילים כוח כפייה כלשהו, כמובן גם מיסים, כלפי האזרחים. זאת אומרת, לא על נוהל פנימי ועל כללי עבודת הממשלה ועל תקנון הכנסת, אלא ממש דברים שמשפיעים, לא בעקיפין, אלא שחלים על אזרח. מה שמאוד מעניין זה ככה, בתורה שבכתב, קודם כל יש לנו באמת מעט מאוד מגבלות על המלך, והן קיימות. אצל חז"ל ואצל הפוסקים, אני היום חוקר את זה בתקופת ימי הביניים המאוחרים, כלומר, מאה ה-16-17, אנחנו מוצאים, זה הפתיע אותי מאוד, ממש קורפוס ענק של תשובות הלכתיות שעוסקות בחובות המוטלות על השלטון. כלומר, במשפט הציבורי, במגבלות המוטלות על הציבור, זכותו של הפרט להשמיע טענותיו, עקרון השוויון, כמו שהזכרתי, החובה לפעול במסגרת הסמכות שהוקצתה לך ולא יותר מזה. זה בעיקר חל על הקהילה היהודית, שהשם שלה הוא קצת מטעה, לא מדובר על קהילה במובן המודרני. הקידוש. שעושים, כן, בדיוק. בית הכנסת שאליו אתה הולך היום, ומחר תתעצבן יותר לבית כנסת אחר, אלא מדובר על קהילה כמסגרת פוליטית. כלומר, אתה גר בעיר מסוימת, אתה חלק מהקהילה היהודית של אותה עיר, בין אם אתה רוצה ובין אם אתה לא רוצה, ושם נוצר קורפוס הלכתי מאוד מאוד גדול של משפט ציבורי, ממש משפט. ולשאלתי לגבי בעצם, איזה דוגמה לחוק שחל על האזרח, אתה יכול לתת מתוך המשפט העברי או משפט התורה? החוק הוא פשוט, למשל שצריך לשלם מיסים לשלטון. אבל זו אמירה מאוד מאוד כללית, שהיא מובנת מאליה, כן? היא לא שונה מכל שלטון אחר. בואי נעשה משהו קצת יותר מפחיד. יש משהו שהוא מפחיד? הנושא המפחיד הוא נושא אחד שכותרתו כפייה דתית. זה הנושא שעליו צריך לדבר, ובאמת צריך לדבר עליו. כל מי שלא קורא את התורה, שומע פרשת שבוע בבית הכנסת, שומע שבתורה ישנם עונשים קשים מאוד על מי שלא שומר את מצוות התורה, את חלק ממצוות התורה. הדוגמאות המקובלות בשיח הציבורי, יסכלו פה מחללי שבת וכדומה. מה שמעניין, קודם כל שבהלכה עצמה, כבר חז"ל בתקופת המשנה, קובעים כללים מאוד מאוד מחמירים ליישום העונשים האלה. והתוצאה שחכמי המשנה מדברים עליה, שוב אנחנו מדברים על שנת 200 לספירה, ממש לפני הרבה שנים, היא שסנהדרין שהורגת אחת ל7 שנים או אחת ל70 שנה נקראת חובלנית, כלומר אלימה. הציפייה שזה לא יקרה. כלומר, חז"ל החליטו שהפעלת העונשים האלה הופכה להיות במידה רבה איזושהי אמירה עקרונית. העבירות האלה חמורות, לא כלי מעשי לאכיפה. זה המשפט הפלילי. זה המשפט הפלילי. אבל מה מכפייה דתית? זאת אומרת, אני אנסה רגע לבר למי שלא קרא את הספר, יש משפט פלילי. אם אני גנבתי משמעון משהו, איזה עונש אני אקבל מהמדינה? לא מבית הדין שהוא יתבע אותי על אתה גנבת לי והעונש הפלילי הזה, על הגניבה, שזה עכשיו עזוב רגע כפייה דתית וזה, נראה לי שכולנו היינו רוצים לאכוף גניבות, לאכוף רציחות, לאכוף אונס. העונש הזה לא מופעל. בדרך כלל, זאת אומרת, המשפט
הוא כל כך לא בר ביצוע, אפשר לקרוא לזה אימפוטנטי, אפשר לקרוא לזה לא נועד לביצוע, אפשר לקרוא לזה הוא רק חינוכי, אבל מה עם הכפייה הדתית? זאת אומרת, התורה אומרת לי לא לגנוב, היא אומרת לי גם לא לרצוח, היא אומרת לי אבל גם לשמור שבת. זאת אומרת, שלושת הדברים האלה בעצם אותו דבר, שלושתם לא באמת נאכפים. דווקא בביתים הממוניים שעליהם דיברת, גניבה, גזלה, שמה לתורה יש מערכת סנקציות אפקטיבית יחסית, ואולי גם אפשר להוסיף עליה, ושמה אף אחד לא ביטל את הסנקציות האלה. אנחנו מדברים על ענישה, בעיקר עונש מוות, גם לרוצחים, גם בחילול שבת, כל המקרים שבהם יש עונש מוות, ההלכה מאוד מאוד הגבילה מבחינתה, פנימה, את האפשרות ליישם את העונש הזה, 1, 2, כדי ליישם אותו צריך דיינים שהם סמוכים איש מפי איש עד משה רבנו, אין לנו את זה היום, ולכן אין בכלל אפשרות לדבר היום על עונש מוות, והמסוכה הבאה שהיא בעיניי החשובה ביותר, היא מסוכה שנולדה במאה ה-20. כותב אותה גם החזון איש וגם הרב קוק, המנהיג החרדי והמנהיג הציוני של הציונות הדתית, בחצי הראשון של המאה ה-20, שניהם כותבים דבר מדהים, ענישה יש לה מטרה, המטרה היא לעודד שמירת מצוות. בימינו כך הם כותבים, ענישה תגרום את תגובה נגדית, תגרום תגובה הפוכה, ולכן צריך להימנע ממנה. שניהם כותבים את זה במקביל אחד לשני, ואני חושב שזה בעיניי גם אחד מהדברים שהצייטגייסט השתנה, כלומר רוח הזמן השתנתה, אנחנו חיים בדורות שבהם ערך החירות הוא הפך להיות דבר הכי חשוב לאדם, והבחירה החופשית היא הדבר הכי מרכזי, ופוסקי ההלכה מבינים שהדבר הכי חשוב זה בסופו של דבר לעודד שמירת מצוות, ולא להרוויח עונש לפלוני או לאלמוני שעשה משהו, ולכן הם בעצם מורים לנו כמעט לא להשתמש באכיפה. זה דבר מדהים, ולכן אני אומר, בעצם, פה צדקו קודמיי, שלא צפוי שתהיה אכיפה של שמירת מצוות. אני כן אומר דבר אחד שגם עלה בשיחות ביני לבין תומר פרסיקו. תומר אומר לי, אוקיי, נגיד שעליך אני יכול לסמוך שככה יהיה, אבל אתה בטוח שכל הרבנים ישרים איתך קו? עכשיו, התשובה היא שאני באמת לא יכול לסמוך, כי אנחנו אי אפשר לסמוך על אף אדם בשום מצב, באופן מלא, אבל אני חושב שאחת המטרות, ובגלל זה אני עוסק בנושאים האלה בספרים שלי, היא באמת לבנות תודעה בתוך ההנהגה התורנית והרבנית, של מה זה אומר לנהל מדינה. כלומר, כשאתה מנהל בית כנסת, או מנהל ישיבה, או מנהל חסידות, אתה יכול להפעיל כוח, כי בסוף כל מי שרוצה יכול לקום וללכת. וכשאתה מנהל מדינה, אתה אמור לעבוד אחרת לחלוטין, ואת התודעה הזאת צריך לבנות, וזה לוקח זמן. אולי אני אחדד, אתה יכול לגרום לכולם, להגיד, לא בבית ספרנו, מי שלא קם ב7 בבוקר התפילה, בחוץ. אני לוקח את החפצים שלו ומוציא אותו. זה להפעיל כוח, נכון? לא התכוונת למשהו יותר מזה. במסגרת הישיבה, במסגרת כן, כן. לא, זה הכוח שמפעילים בפועל היום. אפשר להגיד לבן אדם, אתה לא תהיה חלק מהקהילה פה, זה אגב דבר לא נעים, כן? אם אתה צריך לעזוב חסידות שבה נמצאת המשפחה שלך, זה דבר מאוד מאוד לא נעים. אבל זה כוח אני חושב שיש לו הצדקה רק בגלל שיש לאן ללכת. כשאתה פועל כריבון, אתה לא יכול להפעיל את הכוח הזה, כי לאן אנשים ילכו. אוקיי, אז בעצם בשיח שלנו, אנחנו אומרים גניבה זה פלילי. אולי גם יש תביעה אזרחית נלווית לזה, על הנזק הממוני שנגרם, אבל בעיקרון, נגיד, יכול להיות אותו מצב, דפקת לך את הרכב בטעות, אז זה אזרחי, זה דיני נזיקין, עכשיו חברות הביטוח דנות ביניהם, ואם אין ביטוח, אז טובים אישית את הבן אדם, זה משפט אזרחי. זאת אומרת, בתחום הזה, התורה כמובן נותנת מענה, וגם היום בבתי דין, אם היה להם כוח כפייה, בעצם להביא מישהו שלא מוכן להיות נדון בפניהם, לקרוא לו, אז הם היו בתי משפט לכל דבר ועניין, וזה לא אמור להפחיד אף אחד שזה דין תורה, ולא דין אזרחי רגיל. אבל נגיד אם דפקתי את האוטו כן בכוונה, אז במשפט הרגיל זה פלילי, במשפט התורני זה עדיין ממוני נחשב? אז ככה, נתייחס לשני החלקים של האמירה שלך. בהיבט של המשפט האזרחי, וזה אולי דבר שמפתיע את רוב האנשים, הדבר שהכי מטריד את התורה, את ההלכה, זה שהמשפט האזרחי של היהודים יהיה על פי התורה. הנושא כאילו הכי פחות פוליטי, הכי פחות ציבורי, השאלה היא האם חוזה למשל יקראת בהסכמה, הצעה וקיבול בעל פה, כמו בחוק הנוהג פה, או בהסכם במעשה קניין, כמו בהלכה, זה הדבר שהכי חשוב להלכה. שהמשפט יהיה משפט אלוקי. זה דבר ראשון, צריך לדעת אותו.
ואגב, באמת היום במדינת ישראל ישנם בתי דין שפועלים במסגרת חוק הבוררות, שאחרי ששני הצדדים קיבלו את בית הדין, הם אוכפים את פסק הדין לצדדים גם נגד רצונם. הם מפעילים כוח. ולכן זה כבר קורה, ויש לנו בעצם בדיקה, אנחנו כבר יכולים לראות איך זה נראה ואיך זה ייראה. אתה דיברת באמירה השנייה שלך, האם יש היבט פלילי לפגיעה ממונית, לפגיעה אזרחית. בזה ההלכה, יש לנו רזה מאוד, מה שמעניין הוא שהיא מאפשרת ואפילו מצפה מהמנהיגות הפוליטית, בין אם זה המלך, בין אם זה המנהיגות הדמוקרטית, לחוקק חוקים שיעסקו גם בהיבטים האלה, כדי לשמור על סדר הציבורי. וזה לא רק שמצפים שזה יקרה, אלא זה גם קרה. כן, בקהילות היהודיות שדיברתי עליהן קודם, במשך מאות שנים, יש לנו מאות תקדימים, אנחנו מוצאים חקיקות שונות בתחומים מאוד מאוד מגוונים, בהם הקהילה מחוקקת חוקים ואוכפת אותם. כדי בסוף אנחנו רוצים איכות חיים טובה, ולשלם כסף זה לא מספיק. אז פגיעה באוטו בטעות על פי התורה, זה דיני ממונות. פגיעה באוטו עם כוונה כלשהי. תקיפה, בוא נאמר, מישהו נותן מכות לחברו בכוונה. אז הסנהדרין אומר, אני לא יודע, אני לא זה, אין לי שני עדים, מצלמה לא מספיק הודעת העד על עצמו, שהוא אומר כן, אני באמת תקפתי. זה לא, הרי אין אדם עושים עצמו רשע, בקיצור, 1001 בעיות, ואי אפשר להרשיע אותו על פי המשפט הפלילי. נכון. ואז אנחנו הולכים למשפט המלך, או משפט לחוקי המדינה, דינא דמלכותא, ואנחנו מצפים שהמדינה תחוקק חוקים שיסדירו את העניין הזה. זאת אומרת, נניח שחוק העונשין, מדינת התורה תקבל אותו, חוץ מזה שצריך לעשות שם כמה גילוחים מבחינת הלכה, שאני אשמח אם תגיד לי מה הם. אבל זה בסדר. קודם כל, כן, ואני יכול להגיד, אני גם עובד כדיין וכמנהל בית דין היום, ואנחנו חלק מההתנסות שלנו שם, וזה דבר נורא חשוב, זה באמת להתייחס לחוקי המדינה, ולראות איזה חוקים אנחנו מקבלים ואיזה לא, איזה מהם הם דינא דמלכותא ואיזה לא, ובאמת לאט לאט מצטברות החלטות ותקדימים, ואני לא יכול לעבור... זהו, אולי תתן משהו אחד שבעייתי בחוק העונשין הישראלי. לפני הבעייתי, בוא נגיד דברים טובים, קודם כל, נתחיל מהדברים הטובים. אנחנו, למשל, בית הדין שלנו קבע שחוק המכר דירות, יש לו תוקף הלכתי של דינא דמלכותא. למה? כיוון שבעולם הישן, אדם מהבונה בית, אתה לוקח קבלן שיבנה לו את ביתו, את הווילה שלו, כן? הווילה קטנה מאוד. היום אנחנו חיים בעולם שאנחנו קונים דירה מקבלן, יחסי הכוחות בין הקונה לבין המוכר הם לא שווים, קבע המחוקק כמה הגנות שמגנות על הקונה, בעקבות מקרים חמורים שהיו, שבהם אדם נתן את מיטב כספו ולא קיבל בסוף כלום. האם זה טוב? אנחנו חושבים שזה טוב מאוד. היה צורך חברתי, ניתן לו מענה סביר, אי אפשר להגיד שהמענה הוא בלתי סביר, ובית הדין קיבל את זה. אני אתן דוגמה דווקא לדבר שבו בית הדין קיבל באופן מסויג, שאני חושב שזה משקף יפה את המשפט העברי. בחוק המתווכים, סליחה שאני מכניס אותך לפינות האלה, חוק המתווכים קובע שעסקת תיווך, כדי לגבות עליה תשלום, צריך שהסכם התיווך יעשה בכתב. המכונה על ידי המשפטנים דרישת הכתב. אוקיי. אמר בית הדין, אני חושב שדרישת הכתב היא דבר טוב. למה היא דבר טוב? כי היא מונעת בלגן, היא מונעת חוסר הבנות. קורה לפעמים שאתה מחפש דירה, ומישהו מציע לך, ואתה בכלל לא יודע שהוא מתווך בכלל. פתאום אומר לך, רגע, תיווכתי לך דירה, תשלם לי על השירות שנתתי לך. חוק המתווכים אומר, צריך להיות הסכם בכתב, ברור, כדי למנוע ספקות. מצוין, דינא דמלכותא. אבל אמר בית הדין, מה קורה במצב שבו אדם נכנס למשרד מתווכים? אמר שלום, אני מחפש דירה. אמרו לו, מצוין, השירות הזה יעלה לך 2% מערך הדירה, כמו שמקובל, אמר מצוין, הכל בסדר. הלכו, מצאו לו דירה, קנה את הדירה, ושכחו להחתים אותו להסכם בכתב. מה עושים כאן? אמר בית הדין, עם כל הכבוד לחוק, ויש כבוד לחוק ויש בו צורך, אבל לא במצב כזה, במצב שבו אין שום ספק שהיה הסכם בעל פה על השירות, ניתן שירות, מבחינה הלכתית מחייב, למה לפתור את הלקוח מתשלום על השירות שהוא קיבל? בעניין הזה אין החוק הצדקה. בית הדין הפעיל שיקול דעת, ואני חושב שזו דוגמה מצוינת, ליחס הנכון בין המחוקק האזרחי, אני לא קורא לו חילוני, אזרחי, כי גם במדינת התורה יהיה פרלמנט, תהיה כנסת, תחוקק חוקים, לבין בית הדין הדתי, שאומר, אני מכבד את הכנסת, אני חושב שיש לה שיקול דעת, היא צריכה להפעיל אותו, וצריכה להשתמש בסמכויות שלה, אבל גם יש שיקול דעת, לפעמים להגביל ולפרש את החוק של הכנסת. אוקיי, אז מלבד יש פה איזה תת סוגיה של האם
בית הדין בעצם יוצר ביחס לחקיקה האזרחית איזה חוסר ודאות. אתה הרי לא יודע בעצם, עד שלא הגעת לבית הדין, כשעניינים הסתבכו, האם ההלכה מקבלת את אותו חוק, לא מקבלת את אותו חוק, מקבלת את אותו סעיף. יש פה איזה אלמנט מאוד חזק של חוסר ודאות. דבר נוסף זה בעצם חוק התורה הזה, או ההלכה, היא בעלת המון מחלוקות, היא לא כתובה באופן של קודקס, באופן כמו חוק העונשין, חוק החוזים. איך ניתן לדעת מה מהדעות היא הדעה שאותה בית הדין יקבל, שאותה בית הדין אולי הגדול של כלל המדינה, הסנהדרין, יקבל? תראה, אני אתרגם את השאלה שלך, יש לה שני חלקים. יש לה שאלה אחת מעשית היום, איך בית דין לממונות בימינו פוסק ומה עושים עם הוודאות המשפטית. אני יכול להגיד מה, אני היום דיין בארץ חמדה, מה אנחנו עושים שם. אנחנו מפרסמים החלטות מדיניות כדי באמת להגביר את הוודאות המשפטית, אנחנו מפרסמים פסקי דין נגישים כדי שאנשים יוכלו לדעת מראש מה בית הדין פסק, וכדי לדעת איך להתכונן כבר בחתימת החוזה, להתכונן נכון, כדי שאם הם יגיעו לבית דין, שלא יהיו להם הפתעות. כל זה לבית הדין לממונות. אבל אני רוצה להתייחס בעצם לשאלה שמובלעת בדבריך לגבי המחלוקות. בגמרא, ברמב"ם, כתוב שלכתחילה הסנהדרין אמורה להכריע במחלוקות. אנחנו נמצאים כבר היום, אנחנו נמצאים כבר מאות שנים, במצב שבו אין הכרעה במחלוקות בעם ישראל. וזה באמת יוצר, ככה אי אפשר להקים מדינה. אי אפשר להקים מדינת התורה, כשהתורה עצמה לא החליטה מה היא רוצה, וצריך לומר את זה ביושר. עכשיו, אני יכול להגיד שבדברים שנמצאים לידי, מבחינה מקצועית, אנחנו למשל הצענו נוסחים של חוקים, שאנחנו קוראים להם חוקי התורה על שכירות, חוקי התורה על דיני עבודה, חוקי התורה על קבלנות, כדי להתמודד עם העניין הזה. כלומר, קודם כל לייצר באמת איזשהו תהליך של שיח סביב נוסח מוסכם של הלכה. זה עוד לא פותר את כל הבעיות, אבל יש גם הרבה דברים שהם כן מוסכמים, יש גם כללי הכרעה גם במצב שבו אנחנו נמצאים היום. אבל אני יכול לומר, וזה אני אומר, צריך לומר את זה ביושר, עולם התורה הוא בתוך תהליך, אבל הוא צריך להשלים תהליך, לעשות עוד כמה צעדים, כדי שהוא יוכל לקבל על עצמו אחריות למדינת ישראל. בצורה הכי ברורה, והדוגמה המובהקת, כשאני יושב עם דיינים צעירים, אני אומר להם, מה אתם חושבים על חוק זה וזה? אז הוא אומר לי, דיין, בתור מה אתה שואל אותי, מה אני גדול הדור, מה אני אמור להחליט? אני אומר, תשמע, אם אתה לא תאמן את השריר שלך, להפעיל שיקול דעת ולהגיד לי מה אתה חושב, אתה לעולם לא תדע להפעיל אותו. כלומר, אתה חושב שאם אתה לא תחליט עד גיל 80, ואז פתאום תדע להחליט, אתה צריך להתחיל לחשוב על זה היום. נכון, היום אתה לא תחליט, אבל היום כבר תתחיל לחשוב ולאמן את שריר ההחלטה, ואני חושב שאנחנו בדרך הנכונה במובן הזה. אוקיי, אני חושב שרוב האנשים שמאזינים לנו עכשיו, או צופים בנו, רוצים שניגע בדברים המפחידים. הדברים המפחידים הקלאסיים, נגיד, זה עדות של אישה. נניח עכשיו בפני בית דין, שוב לממונות, אזרחי, זה. איך בכלל קובעים מה המציאות העובדתית? אם תבוא אישה להעיד, בניגוד לגבר או גבר חילוני, או ערבי יעיד, מה ההתייחסות של התורה לזה? כך, בעניין הזה אני אומר פעם, יש הלכה שהפתיע גם אותי, אבל אני מניח שגם תפתיע עוד כמה אנשים. הרמב"ם קובע בהלכות סנהדרין פרק כ"ד, שבדיני ממונות דיין אמור להכריע על פי השכנוע הפנימי שלו. לא על פי שני עדים, על פי שכנוע פנימי. כלומר, תשמע את הראיות, ותגיד אם השתכנעת או לא. אם לא השתכנעת, אז אתה יכול לסמוך על שני עדים, למרות שלא השתכנעת. שני עדים זה ראיה פורמלית, שיש לה מעמד גם ללא שכנוע פנימי, אבל זה פלן B. פלן A זה שכנוע פנימי. והרמב"ם מביא דוגמאות, שאדם שומע עדות של אשתו, דיין, שומע עדות של אשתו, והוא אומר, אני סומך עליה. הוא יכול לקבל את העדות הזאת. גם לא יהודי, כן יהודי, חילוני, דתי, אתה יכול, אם אתה השתכנעת, אתה יכול לסמוך על זה. עכשיו אני מדגיש למשפטנים שבמאזיננו, במשפט הנוהג הישראלי, כדי להכריע את הדין בענייני ממונות, מספיק שכנוע של מה שנקרא 51%. שמעת שני צדדים, צד אחד השתכנעת ש51% שהוא צודק, והשני 49%, אתה נותן לה 51%. בהלכה זה לא מספיק, צריך במונחים מודרניים, הייתי קורא לזה מעבר לספק סביר. שזה רמת ראיות, רמת שכנוע הרבה יותר גבוהה. אבל זה קשור לרף הראיות הנדרש. אבל איך אתה מגיע לרף הזה? בכל דרך. נכון, הרמב"ם כותב, מי שרבו הדיינים שהם לא מומחים,
החליטו חכמים לא לקבל יותר את כל העדויות, אלא רק 2 עדים כשרים. אבל הראש, הפוסק החשוב מספרד, כותב שאפשר לסמוך גם על כל הראיות, הוא קורא לזה אומדנה דמוכח, כלומר ראיה שיש לך שכנוע עם ראיות נסיבתיות. ואני יכול להגיד שזה לא, מה שעכשיו אמרתי לך, זה מעשים שבכל יום בבתי הדין לממונות, לכן נשים מעידות בבית הדין, אני אגלה לך אפילו סוד יותר גדול מזה. אני כבר דיין לפחות 20 שנה, אני לא מכיר מקרה אחד שבו הגיעו לבית הדין 2 עדים כשרים. למה? קודם כל, רוב האנשים לא עושים היום את העסקאות שלהם בפני עדים, בטח מי שמנסה לגנוב או להזיק לא עושה את זה בפני 2 עדים כשרים, ולכן זה פשוט לא קורה. ולכן בית הדין תמיד חייב לסמוך על ראיות שאינן כשרות, שאינם עדים כשרים. הוא רק צריך להגיע לשכנוע. והיום יש לנו הרבה דרכים להשתכנע, ויש גם, כן, הרבה דיונים, מה נחשב משכנע ומה לא, אבל לכן באופן מעשי, בענייני ממונות, עדות אישה היא בפועל מתקבלת, כבר היום. תראה, בעולם הראיות, אפשר לעשות, אתה יודע, קורס שלם רק על ראיות, ועושים את זה, אז יש עדות לא כשרה, נגיד עם בעל ואישה, או אח ואחות, או זה. הם לא יודעים כשרים אחד כלפי השני בגלל המעמד שהם, אנחנו בכלל לא רוצים להכניס אותם לקונפליקט הזה של, אולי יש עדות מרשיעה של אח כלפי אחות, לא הוא הקורבן, הוא ראה אותה רוצחת מישהו אחר, והוא פשוט לא יהיה עד במשפט. יש עדות קבילה, זאת אומרת, וגם בתוך העדות, נגיד, של האח כלפי נגיד, בן דוד או החבר, יש דברים רלוונטיים ויש דברים לא רלוונטיים, ואת הדברים הלא רלוונטיים על פניו בכלל לא נשמע בבית המשפט, לא נכתוב אותם בכתב הטענות. ניתן את הדוגמה הקלאסית, גם הכי פיקנטית. יש עכשיו מישהי שנאנסה, אבל היא לא נאנסה, כמו שאנחנו מדמיינים, הלכה ברחוב באמצע הלילה, פתאום חטף אותה איזה גבר אלים ואנס אותה. אלא, הייתה באיזה מערכת יחסים עם חבר, היה מקרה שבו היא הלכה מרצונה לבית של אותו חבר, והיא לא רצתה באותו לילה שהוא ייגע בה בכלל, והיה מגע מיני. עכשיו השאלה היא כמובן לגבי הסכמה, כן הסכמה, לא הסכמה. עכשיו כמובן זה מילה שלו מול מילה שלה, וזה מאוד קשה להוכיח. אז מה ישר יבוא הבן אדם הסביר שמאזין לנו ויגיד, רגע, אולי בואו ננסה להבין רגע, לגבי אולי העבר של אותה אחת, אולי זה קרה לה הרבה פעמים שהיא פתאום, אחרי שהיא תצבנה, נגיד החבר שלה לשעבר, אז היא התחילה לספר עליו סיפורים שהוא גונב מהסופר והוא עושה כל מיני דברים, אז הפעם היא סיפרה שהוא אנס אותה. הדברים האלה הם בדרך כלל, או כמעט תמיד, לא קבילים בכלל, הם לא יישמעו לגבי העבר המיני שלה, לגבי איך התלבשה, לגבי האם בפעמים קודמות היא הסתכסכה עם חברים קודמים, ותמיד כל הקשרים שלה נגמרים בבום. הם פשוט לא רלוונטיים להוכחת האונס. ודברים כאלה, על פי המשפט הנוהג, על פי המשפט המקובל הבריטי, הם לא יישמעו בכלל בבית המשפט. יש המון דברים בתוך דיני ראיות שצריך לדבר עליהם, אבל אתה מציג משהו שהוא מאוד ככה כלל עקרוני, מה שיגרום לדיין להשתכנע, הוא אדם חכם, אדם נבוא עם שיקול דעת, הוא ישאל את השאלות הנכונות, אם הוא ישאל לגבי דברים שעל פי המשפט המקובל נגיד הם לא קבילים, הוא יכול לשאול, להגיד את זה, אני יודע שאני לא אמור להתחשב בזה, אבל זה עוזר לי להבין אולי תמונה יותר רחבה, למרות שבמשפט המקובל, העדים שבאים הרי מהרחוב, הם לא דיינים, הם אלה שמרשיעים בסוף מישהו. לא שומעים את הדבר הזה, הם לא ישמעו לגבי הפעם הזאת שהיא נפרדה מחבר שלה באופן מאוד מאוד מלוכלך. אז שני דברים. קודם כל, אתה דיברת שוב על הפלילי, ובפלילי, כמו שאמרתי, משפט המלך. אבל אני אומר, גם בממוני, אני יכול להגיד, זה גם עניין של עמדה אישית, אבל דעתי כדיין היא שמה שנקרא ראיות שעוסקות ברקע. אני חושב שיש לי משקל מאוד מאוד נמוך, אם לא אפס. כשאני אמרתי ראיות נסיבתיות, לא דיברתי על זה. אני אומר, אבל נגיד שאותה בחורה שאתה מתאר, שיצאה מביתו של החבר או לא חבר, והיא שולחת לו וואטסאפ מאוד נלבב, מאוד חברי. עם לבבות, אני אוהבת אותך, והיה כיף הערב. כן, משהו כזה. אז אתה מבין שזו ראיה נסיבתית רלוונטית. למרות שהיא לא כתוב שם היה או לא היה, ומה היה או לא היה. אני לא אומר, זה גם לא אומר קדח מעשן, יכול להיות, כל מיני דברים יכולים להיות. אבל זו ראיה נסיבתית שמעניינת אותי כדיין. היא קבילה בלשון של המשפט המקובל. נכון, היא קבילה כי היא עוסקת באירוע הרלוונטי, למרות שהיא לא ראיה ישירה, היא ראיה נסיבתית,
ובאמת תהיה שאלה, כיצא להכין. נגיד שאנחנו נדבר על מחלוקת כספית בעקבות מה שאתה, כן, של מילה מול מילה, וזה קורה לא מעט בבתי הדין, אנחנו כן נסתכל בהקשר, כלומר, אם יש לנו הקלטות של שיחות טלפון לפני או אחרי, מי היה נוכח, איך אנשים תיארו את האירוע, זה יעניין אותנו מאוד. בקיצור, התשובה היא שאנחנו נקבל גם עדות של נשים, כחלק מאיזה מכלול, לא כעדות, נקרא לזה פר אקסלנס, אבל אנחנו כן נקבל אינפורמציה ונתחשב בה נכון. לעניין הפסיקה. נכון, גם עדות של לא יהודים, אותו דבר. זה נכון שאני כן אומר, כשמדובר נגיד על היבטים איסוריים, כמו למשל חתונה, חתונה שיש בה גם היבט איסורי, שם צריך שני עדים גברים כשרים. אבל אני חושב שזה, בוא נאמר, המשקל המשפטי של זה הוא מאוד מאוד נמוך, זה בעיקר משקל טקסי. אז אני חושב אתה מדבר עכשיו על עדים בחופה. כן, בדיוק. ואז אנחנו נדרוש שני עדים כשרים, נכון. הם בעצם יותר עדים שמקיימים את מה שקורה, ולא עדים שנועדו לתת לבית דין אחר כך איזושהי תמונה. נכון, זה לא ראייה על אירוע שהתרחש, אלא זה עדים יוצרים. הם יוצרים מציאות של נישואין, בלעדיהם נכון. לא ניתן להתחתן. זה משהו אחר. איזה דברים מפחידים בדרך כלל מטרידים את האנשים? אמרת מקודם את המילה שוויוני, הרי בסוף בוא נגיד, אם אנחנו נהיה במדינת הלכה, מה יהיה מעמדם של זוגות מאותו מין, שמעוניינים לקיים ביחד משק בית משותף, ולא לעשות את זה, אני אגיד פה רגע קצת הלצה, אבל ולא לעשות את זה בחברה בעם, כי הרי גם זה ניתן בעצם, לעשות איזה שותפות, התאגדות, נכון? ההלכה מתירה התאגדויות עסקיות, בין גברים לגברים, בין נשים לנשים, זה לא... אז קודם כל, אני אומר, זה קשור לשאלת כפייה דתית, כלומר, כששואלים אותי, ובשיחות שלי עם תומר, הוא שאל אותי כמה פעמים, האם מצד הגאווה ימשיך לצעוד? אני חושב שהוא ימשיך לצעוד, כי אני חושב שהמאבק במצד הגאווה יזיק יותר. האם מצד הגאווה צריך לצעוד בכל מקום, בכל עיר? אני לא בטוח. למשל, אני הייתי מעביר את זה להחלטה מוניציפלית, עם איזשהו פיקוח של בית המשפט העליון, או בית הדין העליון, אבל, כי אני חושב בוא נאמר, התוצאה של מאבקים כאלה היא בדרך כלל תוצאה הפוכה ומזיקה. אז זה נושא שמאוד מטריד את האנשים. יש נושא נוסף שבו עסקתי בספר, והוא באמת מי מחליט. כלומר, כשאנחנו מדברים היום על מדינת הלכה, שכמו שאמרתי, אני לא מדבר עליה, אבל מדברים על מדינת הלכה, בעצם אומרים איראן. כלומר, איראן יש בה שני מאפיינים, אחד זה כפייה דתית, והשני זה מי שולט, מנהיג עליון הוא מנהיג דת, הוא איש דת. ופה צריך לומר שההלכה והתורה הן מאוד מאוד ברורות. המנהיג הפוליטי העליון במדינה יהודית, במדינת התורה, איננו איש דת. בעבר הוא היה מלך, בקהילות היהודיות הוא היה נבחר בצורה דמוקרטית, בדרך כלל זה היה קבוצה, 7 טובי העיר, 7, כן, איזשהו ועד, כמו ממשלה, שמנהלת את הקהילה, ולצידם יש מוקד כוח נוסף שהוא בית הדין. כלומר, אפשר לומר אפילו... הרב, בית הדין, זה מאוד מעניין שהמוסדות החליפו ופשטו צורה, אבל תמיד שמרו על מודל של שני מוקדי כוח. אם זה בתורה, אז זה המלך והכהן, המנהיג והכהן, יהושע המלך, הכהן, הנביא, הסנהדרין. בתורה אין לנו סנהדרין, לא מוזכרת, אבל יש לנו מלך וכהן, ואחרי זה יש לנו מלך ונביא, וכל פעם הדברים מתחלפים, וברמב"ם זה מלך וסנהדרין, ובקהילות היהודיות זה רב ומנהיגי הציבור, תמיד יש לנו מוקד פוליטי אזרחי, ומוקד דתי משפטי. והם מאזנים אחד את השני, ואני חושב שזה גם חלק מתפיסה יהודית עמוקה, של פיזור הכוח, מחשש לתת יותר מדי כוח לאדם אחד, כל באמת כוח משחית, זה גם התורה יודעת, ולכן הגופים האלה מאזנים אחד את השני, ואני אתן דוגמה שאולי נשמעת מפתיעה. בדרך כלל, אולי היינו חושבים, ודאי שהיום מערכת המשפט רואה את עצמה ככה, שהיא שומרת על השלטון מפני השחתה. בתורה ובהלכה, התפיסה היא שכל מוקד של כוח צריך שמירה מפני השחתה. יכול להיות מצב ששומרי הסף, הם בעצמם צריכים שמישהו אחר ישמור עליהם. ולכן אנחנו מפזרים את הכוח בצורה שווה. אני עושה בכוונה עם הידיים שלי, לא כפיפות, אלא שני מוקדים שווים. ויש לנו דוגמה יפה, או לא יפה, שבספר נחמיה הוא מנהיג פוליטי, יש לי הצידו כהן גדול, והוא מגלה שהכהן הגדול הזה, הילדים שלו מתחתנים בנישואי תערובת, ועושים כל מיני משחקים לא יפים, והוא בסוף מגרש את הכהן הזה. המנהיג הפוליטי עושה את זה. הוא לא אומר, זה הוותיקן, זה שלכם, אין לי זכות להתערב פה. ואז מי מגביל אותו, את נחמיה? אם הוא מגרש את הכהן?
אתה מגרש, מתמנה כהן אחר, אבל אנחנו מצפים מהמנהיג הפוליטי, ואני אומר את זה גם בדורנו, כשאנחנו רואים לפעמים קלקולים ברבנות, בבית הדין הרבני, לומר, לפוליטיקאים אין מה להגיד פה, זה לא אמירה לא נכונה. לפוליטיקאים יש מה להגיד פה, כי האיש הפוליטי הוא מנהיג ציבור, ומישהו חייב לפקח גם על בית הדין, והביקורת היא נורא נורא חשובה. אבל אני אגיד לך משהו קצת כמו פרסיקו, נגיד, אני צריך לעשות סיכום ביניים של השיחה שלנו עד עכשיו. דבר ראשון, אתה קצת מרגיע אותי, אבל איך אני יודע שכל הדיינים הם כמוך? אז מצד שני, אני אומר, רגע, אני יכול לדבר כשמרן, לא כמישהו מהגזרה של פרסיקו, אבל כשמרן, נקרא לזה אנגלו-אמריקאי, לא כשמרן תורני. יש פה המון חוסר ודאות. זאת אומרת, גם אם אתם תפרסמו את כל הטיוטות שלכם לחוקים השונים, וטיוטה לגבי מצד הגאווה, שהוא כן יכול בגבעתיים, בגלל החלטה מוניציפלית, אבל לא יכול במקום אחר. יש פה אלמנט לא חוקי. לא חוקי במובן הזה של כתוב, צפוי, ידוע, ברור, אלא אלמנט בגצי כזה, שיושב ומפעיל שיקול דעת לגבי הטוב, ומקבל מה שטוב, ומקדם דברים נהדרים, ואת האינטרס הציבורי, אבל זה מאוד בגצי, וזה יוצר המון חוסר ודאות והמון ערפל. אם זה אנשים בסגנון שלך, אז אתה מאוד שמח, אבל אם זה אנשים שהם לא בסגנון שלך כמו בגץ, אז אתה לא שמח. קודם כל, אני שמרן במובן הפשוט של המילה. כלומר, שמרנות זה קודם כל לא לעשות מהפכות, ולעשות אותם בהדרגה, ולדעת שגם כוונות טובות יכולות להיגמר בקטסטרופות גדולות, אז אני מאוד שמרן. ואני חושב שקודם כל, הנטל מוטל על עולם התורה. קודם כל, היום, כשהאחריות עוד לא מוטלת עליו, והסמכות עוד לא בידו, קודם כל, כמו שאני אומר, בתי הדין לממונות, אני חושב שזו זירה מאוד טובה, לבדוק את היכולות. בואו נראה אתכם. זה דבר ראשון. ואני מרגיש שבזה אני וחבריי עוסקים. אז זה דבר ראשון. ודבר שני, אני אומר, כתפיסה שמרנית, אני הייתי מצפה שאם יקרה תהליך הזה, הוא יקרה בצורה מאוד מאוד מדורגת. וכמו שאתה אומר, יכול להיות שאנחנו נידרש, וזה מאוד הגיוני, להגדיר את הדברים בחוקים, כן? אני אמרתי, גם במדינת תורה יהיה פרלמנט. ולצפות שהפרלמנט יקבע את הכללים, כשזה לא יישאר, הכל נתון לשיקול דעתו, של בית הדין שיחליף את בית המשפט האקטיביסטי. כאילו הוא יעביר חוק, מה שאני בעצם מתאר זה הפרלמנט התורני הזה, או שמשקף את האוכלוסייה, יעביר איזשהו חוק, ואז נחכה לראות מה בג"ץ או מה בית הדין אומר, האם זה הוא בסדר, בעצם האם הוא מאשר את החוק, זה לא האם הוא יפסול איזה סעיף בחוק הגיוס הזה, אלא ממש הוא צריך כאילו לאשר את זה, או שאני טועה. הוא לא צריך לאשר, הוא יכול לפסול, אבל אני אומר שגם היום אנחנו חיים בעצם מבחינה תיאורטית, אחרי שבג"ץ פסל את חוקי היסוד, אנחנו בעצם שום חוק שקיים, או לכאורה אפשר לבטל הכל ולשנות הכל ולעשות כל מה שרוצים. בסוף זה כן בנוי גם מסורת וגם הניסיון והתקדימים וגם על אמון. ואני חושב שצריך לרכוש את האמון הזה, זה לא יקרה ביום אחד. זה תהליך הדרגתי, ואני אומר, כדי שהעסק הזה יעבוד, אנחנו צריכים, עולם התורה יצטרך להוכיח את עצמו, ועם ישראל ירצה להחליט שהוא רוצה את זה, כן? בלי רצון מאוד עז, בכיף מאוד גדול. אני לא מדבר על 61 ח"כים, אני מדבר על 80 ח"כים, וגם אז, אם ישאלו אותי, אני אומר, רבותיי, לאט לאט. פעם הרב גיסר, ראש המכון שלנו, אמר, החוק הראשון שיעבירו במדינת התורה יהיה שמירת הדינים. כלומר, קודם כל לא עושים שום שינוי, אתה לא יכול ביום אחד להפוך את כל החוקים. זה גם החוק הראשון של בן גוריון. נכון, גישה שמרנית, אי אפשר לעשות. עכשיו, אתה אומר, אני עושה את זה כהוראת שעה, ועכשיו, לאט לאט נתחיל לשנות, ואני אומר, עכשיו, האם הסיכונים קיימים? קיימים. אני חושב אני לא בקיא מי אמר את זה, אבל הייתה המון ביקורת בתנועה הציונית, בראשיתה, בטענה, מה אתם חושבים, יהודים יכולים לנהל מדינה? אני אומר, זה לא בציניות, זה משהו נורא מהפכני, נורא מסוכן, כל כך נוח לנו שאנחנו נמצאים עכשיו תחת שלטון אחר. איך נעשה דבר כזה? התשובה באמת, קודם כל, שיש בזה משהו נורא מלהיב וגם נורא מסוכן, ואני מצפה שהדברים יעשו בזהירות איטיות, בשמרנות, ואני מקווה שזה יעבוד. מי ממנה את השופטים? מי ממנה את הדיינים? שאלה נהדרת. יש דעות שונות, ודאי בחלק מהמקורות כתוב שהמלך ממנה את השופטים. זאת אומרת שזה חלק מהבלמים והאיזונים, ומי שממנה את המלך זה השופטים. זה דבר מאוד... רגע, אבל אמרת שיש גם יכול להיות איזה עניין עם דמוקרטיה. כן, זה כשהרמב"ם מדבר, הוא מדבר רק על מלך. ואז הוא אומר, המלך ממנה את השופטים, השופטים ממנים את המלך. מה קדם למה בצער התרנגולת? לא, כל פעם
מי שעכשיו צריך למנות אותו, אז ימונה. אנחנו צריכים להתחיל משהו. אבל, אתה אומר, בשלב האפס, אבל כשאנחנו מדברים על הקהילה היהודית, אז הקהילה ודאי, בחלק מהקהילות, הקהילה מינתה את השופטים, ההלכה מאוד מאוד מכבדת את הדמוס, מאוד מאוד מאוד. כלומר, היא יכולה להיות, אני אומר, גם היום פוסקי ההלכה, היחס שלהם לבתי המשפט הוא הרבה יותר, יש התנגדות הרבה יותר גדולה לבתי המשפט מאשר לחוקי הכנסת. כי התפיסה היא שהפוליטי יש לו מקום מכובד מאוד, לעומת זאת המשפט אמור להיות המשפט לאלוקימו. לכן שם נמצא המתח היותר גדול, אז אתה שואל אותי איפה נקודת האפס? נקודת האפס, ברור שהיא בסופו של דבר העם, כי העם מקבל על עצמו את חוקי התורה, בסוף בלי שהעם ירצה זה לא עובד, משם מתחילים. בוא נדבר על צורת המשטר, נראה לי עוד נקודה ככה או כואבת או לא כואבת, בעצם אני חושב שלא להרבה אנשים יש בעיה עם המלך בבריטניה, אבל כשאנחנו מדברים על מלך, אנחנו אומרים, רגע, מה יהיה לנו כזה, זה ביבי כזה שיושב עם כתר ופמליה, למה אנחנו צריכים את כל הטוב הזה? אז התשובה היא כזאת, קודם כל באמת בתורה כתוב שיש מצווה למנות מלך, ככה גם מפרשים במשנה, ככה פוסק הרמב"ם, אבל הרב קוק כותב אמירה מאוד מהפכנית, יש לו שורה של אמירות מהפכניות בעניינים פוליטיים, זה בדרך כלל לא נושאים שלומדים, אבל זה כדאי להכיר את זה. הרמב"ם כותב, סמכויות המלך, הרב קוק כותב, סמכויות המלך הן יכולות להיות רחבות ומצומצמות, וזה נקבע על פי הרמה של העם. ככל שהרמה של העם יותר גבוהה, הסמכויות של המלך יותר מצומצמות. ומה הכוונה גבוהה? זה לא שכולם מניחים להיות תפילין של רבנו תם, אלא שיש להם את היכולת לשלטון עצמי. אני חושב שכשהרב קוק כותב את זה, הוא מסתכל על המשטרים הדמוקרטיים בתקופתו. הוא אומר, אני רואה משטרים שבהם הציבור ברמה גבוהה, הוא לא צריך מלך סמכותי, ולכן הוא יכול לעבור למשטר דמוקרטי, ובמשטרים כאלה, המלך יהפוך להיות דמות יותר סמלית. ואתה שואל אותי, לשם אנחנו צריכים להגיע. לכן, גם במשטר האופטימלי, עם מלך מבית דוד, אני מדבר ממש על זה, רוב חיינו ורוב ההחלטות יתקבלו באופן דמוקרטי. אני אומר, נשאיר למלך משהו, חנינות, אני הייתי שמח שיהיה מישהו שיהיה קצת מורם מעם, וקצת מעל הפוליטיקה, אבל עם הרבה סייגים. רגע, אז כשדיברנו מקודם, נגיד לפני כ-30 דקות, על זה שהמלך יכול לשפוט אנשים על פי כל מיני, לא על פי חוקי התורה בדיוק, אלא בדרכים שנועדו לתיקון העולם, נועדו להמעיט פושעים בישראל, זה על פי חוקי המלך או על פי חוקי הדמוקרטיה? זה על פי החוקים האזרחיים. את החוקים האזרחיים קבע בעבר מלך, קבע בקהילה היהודית, הנהגה דמוקרטית. אני חושב שבמדינת התורה האידיאלית ממש, שאני חושב שזה עוד רחוק מאוד מאיתנו, שבה יהיה מלך, כן, מבית דוד, גם שם, אתה שואל אותי, אני חושב שרוב החוקים יחוקקו בכנסת. אתה שואל אותי אם הייתי רוצה כמו בארצות הברית, שיש לה מלך זכות וטו, נראה לי לא רע בכלל. לנשיא, סליחה. אבל כמו בארצות הברית, אצלנו זה יהיה אצל המלך. דווקא אני חושב, אם אני זוכר נכון, גם למלך באנגליה יש זכות וטו שהוא לא משתמש בה כמעט אף פעם, כי הרבה מהחוקה האמריקאית זה פשוט אזרוח וחילון של החוקה הבריטית של 1770. נשמע הגיוני. כן. דרך אגב, החוקה הבריטית יותר השתנתה מאשר החוקה האמריקאית, ולכן החוקה האמריקאית היום הכי דומה למשטר הבריטי שהיה בסוף המאה ה-18, והמשטר הבריטי, בגלל שאין שם חוקה קשיחה, הוא השתנה והפך להיות הרבה יותר מודרני. נכון. ואני אומר, חוכמה בגויים תאמין, יש לנו מה ללמוד מאומות העולם, איך לעשות משטר טוב, יש לנו מה לתרום, יש לנו גם מה ללמוד. הנשיא של היום, נשיא מדינת ישראל, המילה נשיא משמשת גם בתורה בכל מיני מקומות. נכון. לזה הכוונה, או שצריך דווקא כתר, או דווקא לשפוך עליו שמן ולמשוך אותו? לא, נשיא, קודם כל בתורה, מלך זה, המשמעות של מלך זה שהוא מעביר את המלוכה לבנו אחריו, לבניו אחריו, זה עובר בירושה. הנשיא במדינת ישראל איננו מלך. היה דיונים הלכתיים כשהנשיא ויצמן נפטר, הנשיא הראשון, האם יש לו דין של מלך מבחינת האבלות וכל מיני דיונים כאלה ואחרים, אבל אני חושב שהיום העמדה מקובלת היא שהוא איננו מעמד של מלך. אני לא השתמתי דברי הרב קוק, הרב קוק אומר, כתוב, לעתיד לבוא ודוד עבדי נשיא עליהם לעולם. אומר הרב קוק, נשיא ולא מלך. כלומר, גם כשיבוא מלך המשיח, כן? הוא לא יהיה מלך, הוא יהיה נשיא. נשיא פירושו, הוא יהיה בהיבט הטקסי, הוא יהיה ודאי בעל הכתר יהיה על ראשו, ומבחינת הסמכויות, רוב הסמכויות יהיו בידי הציבור. אז זה מחזיר אותי לשאלה ששאלתי.
האם נשיא מדינת ישראל, נגיד היום, הרצוג, הוא עומד בדרישות של מלך? לא, של מלך מסוג נשיא, מלך מסוג... לא, קודם כל כי זה לא עובר בירושה. לא, אבל מלך מסוג נשיא, מלך שלא מעביר. לא, נשיא, גם נשיא פירושו שהוא מעביר את זה בירושה, כמו בית המלוכה הבריטי, כן? בדומה. אבל מבחינת הסמכויות, סמכויות מצומצמות. זה מה ש... בזה הוא כן עומד. כן. זאת אומרת, נגיד שהרצוג עכשיו, אנחנו מחליטים שזו השושלת שלנו, כי כבר היה דוד והיה סבא. היה אבא. היה אבא. בנשיא, סבא הרב ראשי. סבא הרב ראשי, והיה גם עוד מדינאי, שזה כן. אבא. יש שם כמה מדינאים. חיים. כן. היה יעקב שהיה אח של חיים, שהיה מדינאי, מנכ"ל משרד החוץ. יפה. אז בקיצור, אם אנחנו נחליט ששושלת הרצוג זו השושלת זה, אז מבחינת התורה רשמנו וי על הדרישה הזאת. כן, זה יכול להיות מלך, זה לא יהיה מלך מבית דוד, והסבא של נשיא המדינה, הרב הרצוג, אמר, למה לנו למנות מלך שהוא לא מבית דוד, ואז כשהגיע לנו בית דוד נצטרך להדיח את המלך הקיים, בואו נוותר על זה עכשיו, נסתדר בלי מלך בכלל, וכשיבוא משיח בן דוד, נמנה אותו למלך. ידוע מי מבית דוד? יש כל מיני אנשים שאומרים שאני מניח שיש כל מיני צאצאים, אבל לרמב"ם יש הגדרות מאוד פוליטיות, כלומר, המשיח הוא קודם כל מנהיג פוליטי, הוא נלחם את מלחמות עם ישראל, מנצח במלחמות, ועוד כל מיני דברים. לכן, כשמישהו אומר לעצמו שהוא משיח, אתה רואה כל מיני שלטים, כל מיני מודעות ברחוב, אני אומר, הקבוצת שממנה יכול להיות משיח, כולנו מכירים אותה, זה ראש הממשלה, שר ביטחון, זה בערך אפשרויות. אין לנו הרבה אפשרויות, לא כל מיני אנשים שאומרים על עצמם ככה. בקיצור, זה אנשים שמתעסקים בביטחון ומנהיגים פוליטיים שאלפים או עשרות או מאות אלפים הולכים אחריהם, אומרים, טוב שהם בשלטון נקרא לזה. בדיוק, ומצליחים גם, צריך גם להצליח. אוקיי, אז בוא נדבר באמת על ההשקה הזאת עם דמוקרטיה. אז מלך זה מה שאנחנו מכירים מתוך התורה, אבל גם בנביאים וגם בחז"ל, אנחנו פתאום רואים, או בכלל גם בהיסטוריה היהודית של 2000 שנות גלות, כמובן שלא היה לו מלך, אבל אנחנו כן רואים סגנון שלטון מאוד מיוחד, הוא הכי קרוב לדמוקרטיה, אלה של הקהילות היהודיות, שהן באמת בוחרות ראש קהילה, זה יכול להיות ראש גלותה, שגם הוא אושרר על ידי השליט הפוליטי המקומי, המלך המקומי, וגם בוחרים את הרב ואת הוועד. כן, קודם כל, כמו שאתה אומר, בקהילות היהודיות הייתה דמוקרטיה לפחות פורמלית, היה בחירות, למה פורמלית? אני אומר פורמלית. קודם כל, כי העם בחר את מנהיגיו, אגב, למי הייתה זכות בחירה? רק למשלמי המיסים. התפיסה הייתה שמי שמשלם ועד לכיס, הוא זה שיש לו זכות הצבעה. אגב, בחרו שם אנשים גם בניגוד לרצונם. זה היה כמו תורנות. כאילו, זה היה, אף אחד לא כל כך אהבו את זה, ועשו את זה בכל אופן. כי זה היה חובה ציבורית. אגב, ראיתי בספר של ברברה טוכמן, שגם במאה ה-17-18 באנגליה ובארצות הברית, הסתכלו ככה על התפקידים הציבוריים, זה כאילו איזו חובה של האצולה, שהיא חייבת לשאת בתפקיד המעצבן, ולעשות אותו. המעמד מחייב. המעמד מחייב. אז כך היה, אבל אני כן חייב לומר שהדמוקרטיה המודרנית היא הרבה יותר משוכללת, ובהחלט אנחנו צריכים ללמוד ממנה, כי זה משטר שעובד מצוין, וצריך ללמוד ממנו. אני כן יכול להגיד דבר אחד, שכששואלים אותי מה התרומה היהודית למדעי המדינה, בעיניי התשובה היא נמצאת במילים דת ומדינה. הממשק בין דת ומדינה זה המקום שבו יש לנו חידוש עולמי, מה שנקרא, כי בהיבטים אחרים הם היבטים יותר מבניים, ושם גם הדברים התקדמו והתפתחו לא אצלנו. אבל בדת ומדינה יש לנו חידוש גדול, ואני חושב שהתפיסה של שני המוקדים, מוקד אזרחי ומוקד דתי, בתוך השלטון, היא אמירה יסודית שיש ביניהם יחסי גומלין ולא יחסי כפיפות, זה שהציפייה היא מהמנהיג הפוליטי, שיהיו לו מטרות דתיות, שיש לו כוונות דתיות, כלומר שהוא צריך לפעול לשם שמיים, זה חידוש גדול. ובמובן הזה, כלומר שיש לו גם סמכות להפעיל את שיקול דעתו, הוא לא מקבל הוראות מהרבנים מה הוא צריך לעשות. זה חידוש גדול. אז מה בכל זאת אני כל הזמן מנסה לראות מה בעצם השינוי לעומת היום, שפה ברור מה השינוי לעומת היום, שיש פה איזה מין מוקד דתי שיכול לפסול חוקים, המלך הוא לא כפוף לו באיזשהו מובן, חוץ מאשר ביציאה למלחמה, אבל איך בדיוק דבר כזה מתנהל? זה כל כך משונה לדמיין מין מערכת כזאת. אתה שאלת מה השינוי, וזה באמת נעבור רשות. הרשות המחוקקת, כנסת, תמשיך לעבוד, נראה לי אותו דבר. היא תהיה כנסת, היא תחוקק חוקים.
הרשות המבצעת, ממשלת ישראל, אנחנו מדברים כרגע על השלטון הקיים, המבנה הקיים, המשטרי, אותו דבר. ממשלת ישראל היא המפקד העליון של הצבא, הקבינט, לא משנה הפרטים. הרשות המבצעת ממשיכה לעבוד אותו דבר. מה שמשתנה ויכול להשתנות מבחינתי כבר היום, וצריך להשתנות כבר היום, שאני מצפה מהאנשים האלה, לשאול את עצמם איך הם מקדמים מדיניות יהודית. כמו שדיברנו בהתחלה על עסקת חילופי שבויים, זה יכול להיות על מדיניות רווחה יהודית, זו שאלה שהם צריכים לשאול את עצמם, הם יכולים להתייעץ עם רבנים, אבל השאלה, הסמכות אצלהם, אחריות עליהם. וזה שינוי גדול, כלומר, זה שינוי גדול שאפשר להתחיל אותו היום. זה החלק הראשון. החלק השני, השינוי הגדול הוא במערכת המשפט. מערכת המשפט הופכת להיות מערכת משפט דתית, שדנה על פי חוקי התורה. קודם כל מקבלת את התורה כחוק של המדינה. וזה אירוע, כמובן, מאוד מאוד משמעותי. המשמעות העיקרית שלו היא דיני ממונות. דווקא, כמו שאמרתי, בהיבט הכי פחות פוליטי. שמה זה המשמעות הכי גדולה שלו. ואתה שואל אותי, מבחינת עסקים, זה כמובן יהיה מאוד משפיע. כלומר, איך חותמים על חוזה, איך קורטים חוזה, איזה חוזים הם תקפים, איזה לא. זה שינוי מאוד מאוד דרמטי, וכמו שאמרתי, צריך לקבל אותו בהדרגה, שמירת הדינים, ואז לשנות ולתקן, ולשנות בהדרגה. שם יש שינוי מאוד מאוד גדול, ואני משער שמדינה כזאת, היא קודם כל מדינה כמדינה עובדת השם. כלומר, התפרסם היום ששר הביטחון אמר, אני יצאתי למלחמה בשם השם צבקות אלוקי ישראל. ככה הוא אמר. שר הביטחון לשעבר גם. שר הביטחון לשעבר, כן, שאמירה, שבוא נאמר, אותי שמחה מאוד, כי אני חושב שאי אפשר לנצח בלי סייעתא דשמיא, והייתה לנו סייעתא דשמיא, וזה, עברנו דרך ארוכה מכוחים ועוצם ידי של מלחמת ששת הימים, למלחמת התקומה, שבא שר ביטחון שלכאורה חילוני, הוא מודה שהוא נלחם בשם השם, וזה קידוש השם, וזה דבר נהדר. בעיניי יותר חשוב מהשאלה איך קורטים חוזה, ומהשאלה אם רודפים אחרי מישהו, איך מענישים פושע כזה או אחר. אז במסגרת מערכת בית המשפט הזאת, יהיה גם מערכת בית המשפט אזרחית, שמענישה על עניינים פליליים. נכון, אתה צודק. כלומר, מערכת המשפט, אני אומר, אהרון ברק עשה לנו שירות גדול, הוא הדגים לנו איך נראית מערכת משפט דתית, מהרבה מאוד מובנים. קודם כל, מערכת משפט שלא כפופה לחוקי המדינה, אלא יש לה כאילו חוקים אחרים. אז אצלנו לפחות זה חוקי התורה, לפחות אתה יודע על איזה חוק מדובר. זה גם יתרון. דבר שני, אהרון ברק אמר שקבע שבית הדין הרבני כפוף לבית המשפט העליון. אנחנו אומרים, זה יהיה בדיוק אותו דבר, אבל הפוך. זאת אומרת, בית הדין העליון יהיה בית דין דתי, ובית הדין האזרחי שעוסק בעניינים פליליים יהיה כפוף אליו. כלומר, תהיה מערכת משפט פלילית שתתנהל, והערעור האחרון יהיה בפני בית משפט דתי. יהיה ערעור? כי הרי במערכת המשפט הרבנית אין ערעור. פסק. הלכת לרב כך וכך, זהו. עוד אחת מהסטריאוטיפים שאינם נכונים, ואני יכול להגיד לך שתתנחם בזה שמה שאתה אומר, רוב הרבנים חושבים כמוך, אבל זה לא נכון. בשולחן ערוך אפילו, לא מדבר לפני 2000 שנה. השולחן ערוך כותב שיש ערעור, ואלא מה, הבעיה היא שפחות או יותר במאה ה-13, מי מפעיל את הערעור? זה העניין. מי שרוצה לערער, מפעיל את הערעור. לא הרב? לא. המערער, בעל הדין שהפסיד או לא מרוצה מפסק לדין, הוא זה שמערער. מה שכותב הרשב"א, כן, שחי בספרד במאה ה-13-14, נתוב זיכרוני, שאין בפני מי לערער. כלומר, חלק מהחורבן של המוסדות, הוא שכבר אין, אתה לא יכול להגיד, בית הדין הזה הוא יותר חשוב מבית הדין הזה. לכן אפשר לערער בפניו, ולכן כל בתי הדין שווים. אז בית הדין א' פסק, לאן תלך את זה? בית דין ב'? בית דין ב' כמו בית דין א'. אני יכול להגיד שבארץ חמדה, אגב, בית הדין הרבני בישראל, יש בו ערכאת ערעור, וגם בארץ חמדה יש ערכאת ערעור. כי אנחנו מנסים לחדש ימינו כקדם, ובהסכמת הצדדים והדיינים אפשר לעשות את זה. אז בואו נדבר באמת על מעמד האזרחים במדינת ישראל. אזרחים הם יהודים, מה עושים עם הלא יהודים, ומה התנאים בכלל לישיבתם בארץ. כי אנחנו נכנסים פה לסוגיה שהיא לאו דווקא קשורה למדינת הלכה. אני חושב שכל אדם במהלך המלחמה הנוכחית רצה לשאול את עצמו רגע, מה מקומם של ערבי ישראל? מה מקומם של הדרוזים? מה מקומם של הנוצרים? לפעמים נלחמים כתף לכתף, לפעמים אותם אנשים מספקים מודיעין לאויב. אז קודם כל, הפרספקטיבה שבה על פי התורה מסתכלת על השאלה הזאת, היא פרספקטיבה דתית. מה הכוונה? כל מה שאנשים מכירים לגבי יחס שלילי ללא יהודים, הוא יחס שלילי ללא יהודים שלא מקיימים 7 מצוות בני נוח. 7 מצוות בני נוח הם 7 מצוות שהתורה מטילה גם על לא יהודים, ומצוות מאוד מאוד בסיסיות שרוב אומות העולם מקיימות אותם גם היום.
איסור עבודה זרה, איסור רצח, איסור גניבה, כולם עושים את זה גם היום ממני, ולכן המאירי, לכן הרב קוק אחריו, ושוב, הרב קוק הוזכר פה כמה פעמים, אומרים, האומות שמקפידות היום על המצוות האלה, אין להם את הדינים שחלים על עובדי עבודה זרה. ולמשל, אחת האמירות שנשמעות מדי פעם, גזל הגוי מותר, זה לא נכון. קודם כל, כתוב במפורש הפוך. גזל עובד עבודה זרה אפילו, אסור. אפילו גוי עובד עבודה זרה. שממש גוי, כן, תחשוב שזה באמת מקרה קיצון, אסור לגזול ממנו. אבל גם הסנקציות והאפליה שיש כלפי לא יהודים, היא כלפי לא יהודים שעובדים עבודה זרה, לא מוסלמים ואפילו לא נוצרים, שיש בהם מה שנקרא אמונה בשיתוף, מאמינים גם הקדוש ברוך הוא, ולכן לגביהם זה לא רלוונטי. זה דבר ראשון, מה שנקרא, לכתחילה של התורה. גם בלכתחילה של התורה יש יחס הוגן ללא יהודים שמתנהגים באופן ראוי. זה דבר ראשון. לגבי החופש דת שלהם אתה כותב, כן. ואין היא מעניקה חופש דת המכיר בזכותם של בני האדם לבחור, האם לציית למצוות אלו או לאו. בנוסף, ופה יש ציטוט, אני לא יודע של מי, אין מניחים אותן לחדש דת ולעשות מצוות לעצמן מדעתן. ואתה מסביר, דהיינו, ההלכה אינה מאפשרת לנוכרים להמציא דת חדשה שאיננה יהדות. מאיפה המקור, הציטוט המקור הוא הרמב"ם, אז לאט. בבסיס מה שאמרתי עכשיו, קודם כל זה כך, ולכן גויים או לא יהודים יכולים לגור בארץ, והם מקבלים יחס הוגן, הם משלמים מיסים, הם מקבלים קצבאות כמו כולם. כתוב אפילו ברמב"ם שביחס ללא יהודים שמקיימים 7 מצוות בני נוח, מתנהגים כלפיהם בעצם באחווה, כלומר מבקרים את החולים שלהם, מנחמים אותם כשהם אבלים, יחס הוגן לחלוטין. ואני אומר, כשאנחנו בעולמנו שלנו, נגיד, היחס לדרוזים בישראל כך צריך להיות על פי התורה. הרמב"ם כותב שלכתחילה אנחנו, כשהדברים בידינו, אנחנו לא פלורליסטים כלפי דתות אחרות. כלומר, אנחנו לא כופים את היהדות על עמים אחרים, ולא רוצים שכולם יהיו יהודים, אנחנו לא מנהלים מסעות של מיסיון, אבל אנחנו, בסוף יש דת אמת אחת. מה אנחנו עושים בדיעבד כשישנן דתות אחרות? הרמב"ם כותב בעצמו בסוף הלכות מלכים, שהדתות האלה אנחנו מסתכלים עליהן גם בצורה חיובית, אפילו על האסלאם ועל הנצרות, כי הן מקרבות את אומות העולם לאמונת הייחוד בקדוש ברוך הוא. אז אנחנו גם חיים בעולם של מציאות, בעולם של מציאות אנחנו אומה קטנה, אנחנו לא כופים את עצמנו ודעתנו על כל העולם, אבל אני אומר, יחס הוגן ללא יהודים הוא חלק מהתורה. אתה שאלת שאלה אחרת שמטרידה מאוד את מדינת ישראל, והיא המוסלמים שחיים בתוכנו, שלכאורה קיבלו על עצמם את 7 מצוות בני נוח, ואפילו יותר מזה, הם בחלקם יש להם יריבות מדינית איתנו. כלומר, הם עוינים את מדינת ישראל ורוצים לפגוע בה. בחלקם, חלק כן, חלק לא. וזו לא שאלה דתית. כן? התורה, ההלכה לא עוסקת בזה. כן? אפשר להגיד שזו שאלה מדינית. איך אנחנו מתייחסים לאזרחים שחיים בתוכנו, שמזדהים עם האויב. שאלה מצוינת. כמו שאמרתי, גם למנהיגות האזרחית יש סמכות במדינת התורה, והיא מוזמנת לטפל בבעיה הזאת. ההלכה לא מחייבת לא לעשות לא ככה ולא אחרת. אז אם יש מישהו ששומר 7 מצוות בני נוח, ונקרא לזה, אין לו סכסוך לאומי איתנו, דרוזים? נגיד דרוזים, או נגיד נוצרים. או אזרחי ישראל חזקי חוק השבות שאינם יהודים, גם. בסדר, להם באמת אין דת, הם לא מייסדים דת לעצמם. והם כן אתה קורא להגיד לאלה מהם שמתרגלים יוגה, אנשים דתיים. לא. ואז, מה עוד קורה עם האנשים האלה? יש עוד תנאים בשביל שהם באמת יוכלו לגור פה כאזרחים שווים? לא, הם יכולים לגור פה. אני אומר, יש מגבלות דתיות, הם לא יכולים, חתונה בין יהודים יכולים להתחתן עם יהודים. אנחנו נגיד ניסוי תערובת. אבל אם מישהו ירצה לפתוח שותפות, או חברה בעם, לא, אני אומר שותפות במרכאות כפולות, במובן הזה שהם בעצם לא מתחתנים, כי המערכת בתי הדין לא תחתן אותם, אבל הם אומרים בוא נעשה הסכם אצל עורך דין, שבו אנחנו מחליטים לחלק את הרכוש, במקרה של פרידה, דרך כלל כמו שותפות, נכנסים שותפות, הוא מכניס, יכול להכניס 4 מיליון, הוא מכניס נגיד ידע או יזמות מקצועית מיוחדת, וכשיפרדו חצי-חצי. אתה אומר זוגיות בין יהודי ללא יהודייה. אז שוב, זה חוזר לשאלת הכפייה דתית, כיוון שלשיטתי אנחנו לא טוב שנפעיל כפייה דתית, לא נפעיל כפייה דתית. אנחנו מקווים מאוד שאנשים יבינו שהם עושים מעשה לא טוב, ואגב, מי שלא יודע, מוסלמים לא אוהבים גם נישואי תערובת. זה לא עניין גזעני. כלומר, כל דת, גם דרוזים לא אוהבים נישואי תערובת. כל דת חושבת שהיא צריכה להתחתן בתוך אותה דת, זה דבר מצוין. ולכן בעניין הזה יש לנו אפילו שותפות עם המוסלמים ועם הדרוזים. אבל בפועל, מי שיעשה את זה, לצערנו, כמו הרבה דברים מצערים אחרים, אני מניח שלא נתערב.
אז יש בעצם בכל העניין של יחס לגויים דיכוטומיה מאוד גדולה, אני אקריא רגע שני ציטוטים ומזה כולנו נראה את הדיכוטומיה. ציטוט אחד, כן, רמב"ם, לא, משפט. שם י' ב' ד', אז שם זה רמב"ם. כן, רמב"ם. הלכות מלכים. שאסור לרפות עובדי עבודה זרה, אפילו בשכר, ואם היה מתיירא ממנו שהיה חושש משום איבה, מרפא בשכר, אבל בחינם אסור. אין מוכרים להם בתים ושדות בארץ ישראל, ומפני מה אין מוכרים להם שנאמר ולא תחונם ולא תיתן להם חניה בקרקע, שאם לא יהיה להם קרקע, ישיבתם ישיבת ארעי היא. זה נגיד ציטוט אחד. ציטוט אחר יכול להיות... בואו נעצור ונעשה דבר. בוא נעשה דבר. אוקיי. לא, ציטוט אחר פשוט, סתם, זה לא משנה רגע באיזה נושא, פשוט להרגיש את האווירה. מפרנסים עניי גויים ואם עניי ישראל, מפני דרכי שלום. ואין ממחין בידי עניי גויים בלקט שכחה ופאה מפני דרכי שלום. ושואלים בשלומם, ואפילו ביום חגם מפני דרכי שלום. להגיד רמדאן קרים. אולי זה נגיד להגיד שלום. ואין כופלים להם שלום לעולם, ולא ייכנס לביתו של נוכרי ביום עידו לתת לו שלום. זאת אומרת, אתה לא נכנס פה לשולחן קריסמס ואומר לו, Happy Christmas. אתה אומר לו זה ברחוב. אז יש פה יחס, בציטוטים הראשונים זה אסור לרפא אותם, ולא בחינם, ולא זה, תביא לי את הספר. ובציטוט, אני יודע שהסברת. לא, לפני הסברתי. קודם כל נקרא שני, קודם כל נדייק. הציטוט הראשון מתחיל שאסור לרפות עובדי עבודה זרה. אנחנו רגילים, כאילו נראה לנו שכתוב עובדי עבודה זרה, אקום, גוי, הכל נראה לנו אותו דבר. מילים נרדפות. זה לא מילים נרדפות. עובד עבודה זרה, זה עובד עבודה זרה. זה ממש אדם שמבחינה הלכתית עושה את הדבר שאסור לעשותו. ולכן אדם כזה, היחס אליו הוא יחס שלילי, ויש פה את רשימת הדברים שאסור לעשות, אבל באמת יחס לאדם לא יהודי שלא עובד עבודה זרה, יחס הרבה יותר חיובי ממה שציטטת כאן, ועדיין יש, גם פה בציטוט הזה כתוב, ואם היה מתיירא מהן או שהיה חושש משום איבה, מרפא בשכר, אבל בחינם אסור. כלומר, עדיין השמירה על יחסים סבירים, לא ליצור, לא לגרום לאיבה, היא חלק מהאינטרסים היהודיים, ובציטוט השני שלך שוב, שציטטת, מפרנסים עניי גויים עם עניי ישראל מפני דרכי שלום. כלומר, אנחנו, השלום... מה זה דרכי שלום הזה? דרכי שלום, אגב, יש מחלוקת אחרונים איך להבין אותו, אבל דרכי שלום, אני חושב שהוא שונה מאיבה, כלומר, איבה זה חשש סכנה, אבל פה זה מדובר אפילו על יותר מזה. אנחנו רוצים שיהיו יחסים של שלום בין יהודים ללא יהודים. זה גם חשוב לנו. ואנחנו יכולים לשלם על זה מחירים. זאת אומרת מחירים, אני לא חושב שזה מחירים נוראים, אבל זה בעל ערך. תראה, מצד אחד אתה יכול להגיד, יש פה שימוש בשתי מילים שונות, ולכן הכוונה היא שונה, כי פה, שוב, בדרך כלל זו הפרשנות התורנית הרגילה, אם יש שתי מילים שונות, כנראה המשמעות היא לא את המשמעות, אחרת לא היו כותבים בצורה כל כך מבולבלת ומבלבלת. אבל באמת יש לנו גם חזקות בתוך ההלכה, נגיד, אני זוכר נכון, אני לא איזה תלמיד גמרא גדול, אבל מסכת חולין, נאמר שסתם גוי שמנסח, שמוזג יין, אז הוא מוזג אותו לעבודה זרה. זאת אומרת, יש חזקות שאומרות שסתם גוי, המעשים שלהם יותר דתיים ממה שנראה לנו. ולאיזה דת הם משתייכים? נגיד, הנוצרים, יש להם פסל. למה זה לא עבודה זרה? אז קודם כל, שוב, אני אומר, אתה אמרת גוי, ואני חושב שהגמרא מדברת על עובד עבודה זרה. גוי שהוא עובד עבודה זרה. אתה באמת חושש שהוא נסתך יין עבודה זרה. אבל גוי שסתם מוזג יין, הוא מוזג לך כוס. אוקיי. מה אכפת לך? אני גם משער, יש לי, קודם כל זה איסור דרבנן, זה לא איסור דאורייתא. כי חכמים, אני חושב שזה חלק מהרחקה בין יהודים לגויים. חז"ל ראו את המטרה הזאת, ובאמת גם להתרחק מדברים שקרובים לעבודה זרה. לגבי הנוצרים, מה שאמרת צריך לזכור, אמרתי את זה קודם, אני אומר את זה שוב. הרב הרצוג כותב כך, ללא יהודים מותר לעבוד פסל לצד עבודת השם. לכן הוא אומר, עבודה זרה קוראים לזה עבודה זרה בשיתוף. והעבודה זרה של הנוצרים היא עבודה זרה בשיתוף. השילוש יש בו גם את הקדוש ברוך הוא, וגם פסלים, וגם בן אדם. ולכן לזה מותר להם, הם לא עוברים על איסור בזה. ולכן חלק מהפלורליזם אולי כלפי נצרות הוא גם שזה בסדר, ולכן הרב הרצוג כותב, מותר לנוצרים לגור בארץ. הוא כותב והוא פסק את זה. אז נגיד הם לא מוגדרים עובדי עבודה זרה, אלא הם מוגדרים... עובדי עבודה זרה בשיתוף, אם אתה רוצה את ההגדרה. ואז הם בעצם הלכה למעשה נחשבים גוי. או יש להם פוטנציאל להיות גר תושב. במעמד גר תושב. ואז יש גם בעיה שבעצם גר תושב צריך לקבל את זה באופן פורמלי, להגיד, אני נגיד נשבע, שבועה, כן? לא שבועה, לקבל את זה בפני שלושה. אוקיי, מקבל בפני בית דין, אבל אין לנו בית דין של הדיינים הסמוכים האלה שדיברנו עליהם בדין הפלילי, אז אנחנו לא יכולים בעצם...
אז פה נכנס, נעזור רק את השאלה, גם אם לא דייקת בדיוק, אבל העיקר הוא נכון. המאירי כותב שהאומות הגדורות, המאירי חי בפרובנס, מ-14, האומות הגדורות ששומרות בפועל לשבע מצוות בני נוח, יש להם דין של בן נוח, יש ויכוח אם הוא כותב את זה מחשש מפני איבה, כלומר מפני הגויים של ידו, אבל יש הרבה אחרונים שקיבלו את דברי המאירי כהלכה למעשה. שוב, כבר הוזכר פה, הרב קוק כתב את זה בהקשר של מחירת, הסתר מחירה בשמיטה, מוכרים את הקרקע ללא יהודי, נכון? יש איסור לא תכונם, קראת, אבל איסור לא תכונם במחירה לעובד עבודה זרה. ואומר הרב קוק, כשאנחנו מוכרים למוסלמי, הוא לא עובד עבודה זרה, ולכן זה מותר. אגב, בסוגריים אני אוסיף, בהקשר של הרב שרקי שהזכרת כאן, הרב שרקי מוביל את מהלך 7 מצוות בני נוח אצל לא יהודים, ולדעתי המחירות האחרונות, יותר המחירה האחרונה בשמיטה, הייתה ללא יהודי השומר 7 מצוות בני נוח, שאיננו מוסלמי. אז אנחנו גם מתקדמים גם בעניין הזה. ומה לגבי, נגיד, סוגיה אקטואלית, או נגיד אקטואלית לפני כמה שנים, הרב שמואל אליהו אסר השכרת דירות לערבים, או נגיד לי שעכשיו פה זה הבית שלי, אני חושב להשכיר אותו ולטוס לחול. אז בלבד זה שלטוס לחול ולעבור, אולי אני צריך יותר בשביל זה, אבל לא רוצה להשכיר. אתה רוצה לעבור לצפון, אתה לא רוצה... אני רוצה לעבור לצפון, לשתולה, להיות בקו הקדמי, ופה אני אזכיר לזה מוסלמי. אז קודם כל, זו שאלה שפוסקי הלכה דנים בה כל הזמן, כבר הרבה מאות שנים, נתב זיכרוני, הדבר הזה מותר. אני אומר, יכול להיות גם שיקולים של לאומיים, כלומר, אם יש ניסיון השתלטות של מוסלמים על שכונה מסוימת, אז בסדר, יותר מבסדר להגיד, אל תעשה את זה. אבל אני אומר, זה לא, הדיון ההלכתי בעניין הזה הוא יחסית פלורליסטי מאוד. טוב, תראה, כמובן יש פה עוד הרבה מאוד סוגיות. הספר, האמת בנוי בצורה מאוד מעניינת, אני ככה קצת אדריך אתכם למי שככה אולי קצת מפחד, אתה גם הדרכת אותי לא מזמן איך לקרוא אותו. בעצם יש לנו את השער הראשון, ובסוף השער הראשון יש סיכום, ממש סיכום של כל השער הראשון, למי שלא מעוניין בכל הלומדס של השער הראשון, ולאחר מכן יש שערים של החוק, מדינה יהודית הרצוי והמצוי, תיאוקרטיה, החירות האנושית, ולאחר מכן סיכום, והסוגיה שדיברנו עליה, מיעוט יהודי, מיעוט שאינו יהודי במדינת היהודים. אז לגבי הספר הזה, נתנו חתיכה ראויה להתכבד, זה מושג מהפוסקים שככה, האם הדבר הזה הוא מספיק בשביל לקרוא לזה סוג של ארוחה, או סוג של ישיבה משותפת סביב שולחן? אז אני חושב שכן. הבאת כאן עוד 3 ספרים שאני טרם קראתי, ולכן אנחנו לא נדון עליהם היום. אחד, נתת לי היום במתנה, רווחה וערכי היהדות, לגבי סוציאליזם, קפיטליזם אני ככה מנחש. אחד, מדינת התורה הדמוקרטית, שזה עוסק בעצם אולי יותר בקו התפר של ההתנגשות בין דמוקרטיה ליהדות. דיברנו על זה קצת היום. זה המשנה המדינית, זה דוקטורט שלי, זה המשנה המדינית של הרב הרצוג, הרב גורן והרב ולדנברג. זה קשור לסוגיות שדיברנו עליהם היום, אבל זה פשוט עוסק במשנתם. וגם הם בהחלט רואים החידושים שהם חידשו. זה ספר מבית מדרש שאתה קשור אליו, הרב אורי סדן חתום על הספר, נקרא אורות החושן, דיני ממונות בימינו. גם לגביו, אין לי יותר מדי מה להוסיף, כי טרם קראתי אותו, אבל עד כאן הקפה ראשונה, כמו שאומרים, ואני מקווה להיפגש בהמשך לגבי הספרים האחרים שהבאת על השולחן, ותודה רבה על הרעיונות המעניינים. בשמחה, תודה. תודה רבה, הרב עידור הכניס. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ו60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו לנו לעל המשמעות פלוס, נחכה לכם.